מה הייעוד הנשמתי שלכם? איך הגעתם לעולם? איזה בחירות נשמתיות בחרתם? ובכלל, האם ידעתם שהגוף שלכם הוא משכן התודעה שלכם? האם אתם יודעים איך לעשות את הבחירות הנשמתיות שלכם ולא רק את הבחירות הפיזיות שלכם? נשמע קסום? אתם לא תאמינו. מסתבר שאנחנו הרבה לפני שירדנו לעולם הזה, בחרנו בחירות מדויקות. ולעיתים אנחנו שואלים האם הבחירות האלה מדויקות. אנחנו כל כך עמוסים בשאלות, ולפעמים אנחנו פשוט רוצים להבין יותר לעומק איך. פשוט איך. איך הגענו לעולם? איך בחרנו את מה שבחרנו? למה בחרנו את ההורים שלנו? האם אנחנו אלו שבאמת בחרנו אותם? או שאולי הם בחרו אותנו? האם אנחנו מבינים מה הייעוד הנשמתי באמת שלנו? האם אנחנו חיים את הייעוד הנשמתי שלנו? האם אנחנו יכולים לתקן את מה שבחרנו בחיים הקודמים שלנו? האם אנחנו יכולים להבין מה עובר על הנשמה שלנו בכל רגע ורגע? כל השאלות האלה שעכשיו מניתי בפניכם, אלו רק קומץ קטן של שאלות שעליהם אני מתכוון לענות לכם בקורס מסע הנשמות, המסע לתוך עצמך. ממש ככה. בקורס הזה בין 10 מפגשים שבועיים של שעתיים בשבוע, שבהם אני ואתם נפגשים לחגיגה שלמה, אני הולך לענות לכם על השאלות האלה, אני הולך להעביר אתכם מסע שלם, אני הולך להפגיש אתכם עם ההסכם הנשמתי שלכם, אותו הסכם שחתמתם אז, ואולי אפילו ליצור לכם משהו חדש טוב יותר. נשאלת השאלה, האם אתם מוכנים לצאת למסע הזה איתי? האם אתם מוכנים לקחת אחריות ולבוא בכיף? ולהיות בחיים שלכם בקלילות ובפשטות, וליהנות, כי זה מה שאני מבקש מכם, ליהנות. אז מה דעתכם? תצטרפו אליי למסע הזה? אם כן, ממש למטה יש לכם לינק עם כל הפרטים לקורס הקרוב. זה הולך להיות אש. אז אני משה צ'יקו ספרוב, מזמין אתכם ביחד איתי למסע הזה. אוהב אתכם? אהבה ללא תנאים. תצטרפו אליי.